מה את אומרת? לכל גבר יש חולשה. לבעלי למשל יש חולשה למקרים פסיכוטיים קשים, וגם לרני יש חולשה. כן, כמו אלרגיה למנגו, את מתכוונת? לא אלרגיה למנגו, אני מתכוונת. כולם זמרים נהדרים, מי שגאה לשלב הזה... ברור, אל תתנצו, אתם חייבים להסביר את זה. מרגול! מרגול זה החולשה של רני? נינת, אשר בצבצה לחיינו מתוך כוכב נולד.